לפעמים אנחנו נתקלים במצב שיש ניגוד בין ההתחייבות כגון של הבעל כלפי אשתו וכלפי ההורים שלו, וזה דבר מצוי, דבר מצוי, כי יש לנו מצוות כיבוד אב ואם, אבל יש לנו גם מצווה להקים את הבית, לדאוג לאישה, לפעמים זה גם מהאישה כלפי בעלה. למעשה אין פה דרך אחת, אלא צריך למצוא את הממוצע, את הדרך הממוצעת שיכולים בעצם לעזור, לתמוך וגם לבנות את הבית וגם לכבד את ההורים. אם אנחנו נתקלים במצבים שיש דברים שאנחנו לא יכולים לעשות, להשתדל להסביר את זה וגם להגיד לצד. בדרך כלל הבעל יותר מחויב להקים את ביתו מאשר הוא מחויב בכיבוד הורים. אז לכן, אם קורה מצב שנמנע מהאדם לעשות דברים, אז שישתדל לשוחח, לדבר על זה, בין אם הוא שוחח עם אשתו, בין אם הוא שוחח עם ההורים, ולהסביר את הנקודה הזאת. פה, מה שחשוב, מכיוון שבדרך כלל מי שקרוב, הקרובים אלינו, כגון בעל ואישה עם ההורים, זה מאוד פועל על העולם הרגשי שלנו. ואז אנחנו נכנסים לסערה ובלבול רגשי מאוד מאוד גדול. לכן צריך לדעת שההכנה שלנו בהתמודדות הזאת זה ללמוד, זה טוב, אפשר לדבר עם חבר, להתייעץ איתו ביחד או בהתבודדות, לבוא לסוגיה הזאת, לשאלה, מה אני צריך לעשות ממקום של יישוב הדעת, לא ממקום של סערה רגשית. שאנחנו מאוד סוערים בדעתנו, מה אני צריך לעשות? לתת לאישה, להיות עם ההורים וכן הלאה. כשאנחנו זוכים להתמודד עם זה ולהתבונן בזה מתוך יישוב הדעת, על פי רוב זה פותר את הבעיה. גם אם אנחנו לא יכולים לעשות הכל, כי אנחנו לא יכולים לרצות, אבל אנחנו מבינים שזה המציאות ואנחנו לא יכולים לרצות את הכל, בעצם עשינו את מה שמוטל עלינו. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.